דוקטור אורי מילשטיין, הבימה שלך. טוב, אז תודה רבה לכם שבאתם. כל יום, אין יום שאני לא אומר כמה פעמים כולם נגדי, אבל הנה אני רואה שיש כמה שלא באופן אקטיבי. למרות שפוטנציאלית גם אנשים שידידים פתאום יכולים להזיק. תראו, קיר הברזל, שהוזכר כמה פעמים. ומה הטענה שלי? הטענה שלי שרוב האנשים, רוב הישראלים, לרבות החוקרים והפרופסורים והעיתונאים ואחרים, בעצם יודעים רק את קיר הברזל. זאת אומרת, ביניהם התפיסת הביטחון של ז'בוטינסקי זה קיר הברזל. עכשיו, יש גם לא מעט כל מיני, נקרא לזה שמאלנים, אבל אני אומר את זה רק לא בתור הבעת דעה עליהם, שהם גם מתייחסים לז'בוטינסקי, אבל הם באים ואומרים קיר הברזל במובן השלילי. כל מה שהוא חושב זה קיר הברזל, אבל צריך דברים נוספים, צריך חברה, צריך חינוך וכיוצא באלה. תראו, העניין הזה הוא דבר מעניין. איך קרה? בכל זאת, עסקו בז'בוטינסקי וכתבו על ז'בוטינסקי וחקרו את ז'בוטינסקי, אפילו במכון ז'בוטינסקי, ומתחילים את ז'בוטינסקי בצד הנקרא לזה הביטחוני, קיר הברזל. אבל חבר'ה, ז'בוטינסקי כתב אותו עכשיו בן 43, ולפני זה פתאום באותו בן 43, 42, 41, פתאום הוא הבין. וכמובן שהדבר הזה מלמד שכל אלה שחקרו את ז'בוטינסקי ולמדו את ז'בוטינסקי וחושבים שמבינים את ז'בוטינסקי, לעניות דעתי, אינם מבינים. קודם כל, לוגית. לא ייתכן שאדם פתאום בגיל 43 התחיל את הכל. מה, לא היה לפני זה 42, 32, 22, 12? מה קרה? אז שום דבר? פתאום איזה הערה. בייחוד שבכל זאת, קיר הברזל, עבר לפני זה גם היו הגדודים. איך זה מסתדר? ובכן חברים, ב-1903, כשז'בוטינסקי היה בן 23 בלבד, באודסה, הוא התקשר לאחד האנשים שריכזו את ארגון ירושלים באודסה, באותו זמן היו גם הפוגרומים ברוסיה, וז'בוטינסקי קודם כל שלח מכתב לאחד האנשים מארגון ירושלים שהוא מציע להקים ארגון להגנה עצמית. הרי כידוע לכם את כל הנושא של הגנה עצמית המציאו אנשי כפר גלעדי וכל מיני גלעדי כזה ושוחט ואחרים, ז'בוטינסקי לא קיים. מתברר שהאיש הזה, עוד לפני בכלל שהם השתתפו באיזשהם ארגונים אחרים, הוא כבר הציע בראש שלו להקים ארגון ההגנה העצמית, אבל התברר שכבר היה ארגון כזה. זאת אומרת, היו עוד כמה אנשים באודסה. ואז הוא הציע לאותם אנשים מארגון ירושלים את ההצעה הבאה. יש ברוסיה הרבה מאוד קהילות שיש להם ארגונים להגנה עצמית. בואו, ניקח את האנשים האלה שהם התארגנו להגנה עצמית ונאמן אותם אימונים צבאיים. אומנם, כמו שיש לא מעט אנשים שאומרים שכשאני נגיד מבקר את ארגון ההגנה והפלמ"ח וכיוצא באלה, ואז באים אליי ואומרים, איך יכלו? הרי היו פה הבריטים. אז אותו דבר אפשר להגיד קל וחומר, איך ברוסיה יכלו כשהיו המשטרה והצער והוכרנה, שהיו הרבה יותר לוחצים מאשר הבריטים בארץ ישראל. הבריטים בארץ ישראל היו שיא הליברליים לעומת המשטר ברוסיה לפני הצער וגם אחרי הצער אפשר להגיד עד היום. אבל לך תשווה את בריטניה לרוסיה. ומה אמר ז'בוטינסקי? מה שחשוב הוא, וזה מה שרוב הישראלים אינם מבינים, אולי רוב בני אדם אינם מבינים, מה שחשוב הוא לא נגיד, לאמן אותם לתקוף את הגבעות ולכבוש, אני יודע, יעד מבוצר וכיוצא באלה.
מה שחשוב זה להכניס להם לראש, להכניס להם לראש את החשיבה הביטחונית. תראו, למשל, רמטכ"ל כדוגמה. מתי יורה הרמטכ"ל בקרב, או מתי מסתער הרמטכ"ל בקרב? אבל הוא חשוב, לא? אותו דבר אלוף פיקוד, אותו דבר מפקד אוגדה. הם חשובים, אבל הם לא צריכים לרוץ על הגבעות, הם לא צריכים להתאמן. זאת אומרת, הבריטים לא מונעים מהם להכין את עצמם. זאת אומרת, כל ההכנה הזאת, כל הארגון הזה, זה קודם כל בראש. זה קודם כל חשיבה. זה קודם כל אינטלקטואליזציה. ואז אמר ז'בוטינסקי, בוא ניקח את כל הארגונים להגנה עצמית ונכין אותם לא רק להגנה עצמית מול הפורעים ברוסיה, אלא כצבא ממש, שבשלב מסוים נארגן אותם כדי שהם אולי אפילו ישתלטו על ארץ ישראל. הדבר המעניין הוא להראות לכם שזה לא איזה מין דבר הזוי. יש היום אנשים שהמציאו את הזה שההוא הזוי וההוא הזוי. בדרך כלל הימניים הזויים, בדרך כלל לא אומרים על השמאליים. לשמאליים אומרים שהם שמאל בסמך, אבל הימניים הם הזויים כולם. מה שמתברר שז'בוטינסקי בין ה-23 ההזוי בעצם חזק כמעט את הנולד. וכמה שאולי חלק מכם יודעים, פחות או יותר לקראת סוף מלחמת העולם הראשונה, טרומפלדור השיג את ההסכמה של השלטונות הרוסיים לפני המהפכה הקומוניסטית, במהפכה הראשונה שהייתה, שאפשר לקחת את היהודים ששרתו בצבא הרוסי במלחמת העולם הראשונה, לארגן אותם בגייס של 100,000 איש, ולהתקדם ולכבוש את ארץ ישראל. זאת אומרת, זה לא דבר כל כך הזוי. בואו ניקח רגע את המורה של ז'בוטינסקי, לפחות אני הכתרתי אותו כמורה, עד היום אף אחד לא אמר את זה, חוץ מז'בוטינסקי בעצמו, שזה מרקו ברוך, והסיפור של מרקו ברוך הוא אופייני. שמעו, קודם כל נולד בטורקיה, מה פתאום? מה, אתה יכול לקחת איזה טורקי או משהו כזה? מקסימום צריך להיות מישהו מאודסה או מלנינגרד, בסדר. רומניה, אפשר לסבול, אבל מה פתאום מטורקיה? פתאום יש איזה יהודי שנולד בטורקיה, ואבא שלו מת, ואמא שלו עברה לרוסיה, וכיוון שהיה מאוד מוכשר, שלחו אותו לצרפת, למד בבית ספר אליאנס, ונעשה מורה פה, מורה שם, ועוד לפני הרצל, ועוד לפני הקמת ההסתדרות הציונית, הוא התחיל לארגן הקמת אקדמיה צבאית יהודית בברלין. אקדמיה צבאית יהודית בברלין. ושם, באותו מקום בברלין, הגיע גם ויצמן. ויצמן היה, אני לא יודע אם כבר היה דוקטור, או אחרי זה היה דוקטור, אבל דן ויצמן היה איזה מין סטודנט לכימיה או משהו כזה. ומעניין מה שאומר, לא ז'בוטינסקי, מה שאומר מרקו ברוך על ויצמן, ומתברר שזה גם היה נכון. כשאני אומר היה נכון, אני חס וחלילה לא בוא ואומר שזה צדק או זה צדק, כי אלה הם השקפות עולם. ולגבי השקפות עולם אני לא רוצה לקבוע. אבל לגבי ויצמן אומר מרקו ברוך, שאין מה לדבר עם האיש הזה, כי הוא חושב שהכל יהיה בשובה ובנחת, ונצליח ונשכנע וכל יוצא בין, לא נצליח ולא נשכנע. תשמעו, אני רוצה להציג בפניכם, כמובן שבסרט כמעט אמרתי את הכל, שאני עסקתי ברוב הדברים, אחרת זה הסרט לא היה מוצלח, או לא היה משיג את מטרתו. אבל אני רוצה להדגיש פה שני דברים. דבר אחד זה הנושא הזה של המהפכה העברית. שנתיים לפני מותו של ז'בוטינסקי, באיזושהי פגישה שהייתה בפריז, לציון יום השנה להקמת ביתר, הוא אמר לאנשים שהיו שם, היה פעם יהודי אחד שאף אחד מכם לא שמע את שמו ב-1938, והוא זה שלימד אותי, עדות של ז'בוטינסקי, ממישהו שהיה באותה פגישה, והשאיר תיעוד, השאיר זיכרונות. הוא לימד אותי את סוד המהפכה העברית.
וההתלבטות שלי נקרא לזה במסע להבנת תפיסת הביטחון של ז'בוטינסקי, מה זה סוד המהפכה העברית. באופן כללי הביטוי מהפכה העברית, אם תלכו לגוגל, יש גם בן גוריון אמר וגם ברל כצנלסון אמר וגם אורי צבי גרינברג אמר, בעצם השתמשו בזה די הרבה אנשים, ועד היום יש כאלה שמשתמשים ויש כאלה שאומרים אפילו לא מסתפקים בעברי אלא הולכים לכנעני, אז יש רטוש ויש עוד כל מיני אנשים אחרים. עד היום יש קבוצה אני עברי, שגם כן יוסי אתה ישנו פה, אני עברי, אני ישראלי, אני ישראלי, אני ישראלי, אבל בעצם זה צריך להיות עברי. בכל מקרה בכל מקרה, אחד הדברים שאני שאלתי את עצמי, למה התכוון ז'בוטינסקי בסוד המהפכה העברית? והנקודה היא זאת בעצם שהיא נקודה שמסבירה היום את, לפי דעתי, את כל מה שקורה היום בישראל ובמזרח התיכון ובמערב, לא רוצה להגיד בעולם, אני לא אומר שזה מסביר מה שקורה באפריקה, אולי גם לא מה שמזרח הרחוק, אבל פחות או יותר במערב. העניין הוא זה שהיהודים, נקרא לזה העברים, מאברהם אבינו ועד יוחנן בן זכאי, הייתה לנו, להם, לעברים, הייתה טריטוריה. כשיש טריטוריה ויש עוד כאלה שחומדים את הטריטוריה, רוצים לנהל את הטריטוריה, אז אתה צריך לנטרל את האיומים, אתה צריך, כמו שאמר פצי, לא לחכות שיתקיפו אותך. קודם כל, אם יתקיפו אותך, אתה צריך לבלום. אתה צריך לפני זה אולי לנטרל את זה לפני זה. אז כמובן היה מובן מאליו שצריך שיהיה מערכת ביטחון. חבר'ה, כל אחד מהיושבים פה יש לו מערכת ביטחון פרטית. איך קוראים לזה? מערכת חיסונית. המערכת החיסונית לא עובדת, כמו לאחי זיכרונו לברכה, פרופסור רמואב, הייתה לו מחלה על המערכת החיסונית שלו, אז הוא מת. כל אחד שנפגע את המערכת החיסונית, נגיד ממחלת איידס או דברים אחרים, מת. זאת אומרת, חובה שתהיה מערכת חיסונית. והצבא זה המערכת החיסונית של המדינה. כמובן שיש עוד דברים, לא רק מערכת חיסונית. יש לב, יש כבד, יש ידיים, יש ציפורניים, יש שיער, אבל בלי מערכת חיסונית, שום המציאות לא יוכל להתקיים. עכשיו, כאמור, המערכת החיסונית של המדינה, של הטריטוריה של מדינה עם קרקע, זה צבא. גם לגבי בעיות פנים, כמובן, מערכת ביטחון נקרא לזה יותר מאשר צבא, וגם בעיות חוץ. וזה מה שהיה מאז אברהם אבינו. תגידו, אברהם אבינו, מה אתה חוזר לאברהם אבינו, ולמה אני לא אחזור? למה לא לחזור? אז יש כאלה שבאים ואומרים, אין מקום להשוואה. מי קבע את זה? ועשרת הדיברות קבעו את זה. יש מקום, אם אני משווה, יש מקום. חברים, אברהם אבינו, בפרק י' ספר בראשית, רדף אחרי מלכי הצפון, כבש אותם, ובפרק ט' קיבל את גבולות ההבטחה. זאת אומרת, אני לא חושב שהקדוש ברוך הוא, אלוהים, כתב את ספר בראשית או כתב את התנ"ך. אבל מה אני כן חושב? שזאת הייתה התבונה של העבריים. ומה הייתה התבונה של העבריים? קודם כל להבטיח את היכולת לנטרל איומים, ואחר כך הברית בין הבתרים, ואחר כך גבולות ההבטחה. דבר מעניין, משה רבינו נתן את התורה, אבל מה הוא עשה לפני זה? הוא ניצח את צבא פרעה. עכשיו, יכול להיות שיגידו אנשים, זה לא היה, זה מיתוס, זה לא קיים, אוקיי, בסדר, בואו נקבל את ההנחה שכל הסיפורים לא היו ולא נבראו. אבל זאת הייתה התפיסה של אלה שנקרא לזה הנהיגו תרבותית, אינטלקטואלית, אקדמית של אז, את נגיד החברה העברית באותו זמן. אתה חייב שיהיה לך יכולת לנטרל איומים. מה שקרה הוא, קודם ישו, אחר כך יוחנן בן זכאי, וכבר אמרו לי שיש כאלה שחושבים שישו זה יוחנן בן זכאי, יוחנן בן זכאי ישו, אבל לא נכנס עכשיו לכל האמירות האלה של חז"ל ואחרים ואגדות ופירושים.
אלא מה? במלחמה ההיא של בית שני, פתאום בא בן אדם, בוא במונחים של היום, שמאלן קיצוני, עזב את ירושלים, בא לטיטוס ובגד. וצריך להניח, אולי זה לא כתוב, אם כי הוא בעצמו לפני מותו מסופר חשב שילך לגיהנום. אולי הוא אפילו סיפר לו את הסודות. אולי יוחנן בן זכאי גם עזר להכריע ולהרוס את בית המקדש וכיוצא בזה. אולי כן, אולי לא. דבר אחד בטוח, באותו זמן התנהג כבוגד. ומה עשה יוחנן בן זכאי? ולפי דעתי ישו עשה את זה קודם. הגיע למסקנה, לא צריך טריטוריה בכלל. בשביל מה צריך טריטוריה? במקום טריטוריה יהיה בית כנסת, בכל מקום, בכל מקום שנהיה, תהיה לנו המדינה שלנו. ומה יגן עלינו? מה המערכת החיסונית? התפילות, קיום המצוות. וזה בדיוק מה שאומרים, נגיד, בכל הוויכוחים האלה של שבת והרכבת וחרדים וכו' וכו'. זאת אומרת, פה חל מהפך פאצי יותר גדול, איפה פאצי? מאשר ב-24 לספטמבר 82. 25. 25. המהפך הוא שהעברים הפכו להיות ליהודים. העברים הפכו להיות ליהודים. אני אומר יהודים, מישהו אחר יגיד משהו אחר. אבל זה עבד. עבד עד. עד. ועד מתי? עד השואה. לא, לא, לא. כשאני אומר עד מתי, אני לא שואל, זה שאלה רטורית. אבל אם אמרתם, אמרתם, בסדר. בכל מקרה, כשאני אומר עבד עד, זה עבד עד התקופה הלאומית. כל זמן שמה ששלט באג'נדה הייתה התפיסה הדתית, לא נורא. למה לא נורא? כי מה ששלט במערב הייתה הנצרות, והנצרות בכל מקרה היא לא הכחישה שהיא התבססה על היהדות, אלא אמרה, אנחנו מקיימים את נבואות הנביאים וכיוצא, והיהודים יבינו את זה. זאת אומרת, לא התנהגו אלינו יפה, אבל גם לא נורא אפשר להגיד. בכל זאת, הנוצרים הם, נקרא לזה היהודים החדשים. פתאום באה התפיסה הלאומית. בתפיסה הלאומית, היהודים הם זרים, היהודים הם זרים. נגיד היום מדברים על הנושא הזה של, אני יודע, גזענות. אני אומר, זה שטויות כל הדבר הזה. באופן בסיסי יש הסתייגות מהזר. יש הסתייגות גנטית, יש הסתייגות אנתרופולוגית. יש הסתייגות מובנית מהזר. עכשיו, ברגע שהאידיאולוגיה הפכה להיות לאומית, נציונליסטית, היהודים לא היו חלק מהלאום הזה. זאת אומרת, אם היהודים לא חלק מהלאום הזה, ובמקביל הטכנולוגיה נתנה אמצעי לחימה, היום הרבה יותר, אבל גם אז, כדי לחסל כמויות בקלות, יש סכנה שכבר התפילות והבית כנסת לא יעזרו לנו. ואז אתה לא יכול להמשיך להסתמך על תפילות ובתי כנסת, ואתה צריך לחזור לטריטוריה. כמעט אפשר לומר, זה הבסיס של הציונות. אלא מה? חוץ מז'בוטינסקי, כל המנהיגים הגדולים האחרים, כמו קודם כל הרצל, שראה במרקו ברוך הזוי לחלוטין, וכמעט שמח שמרקו ברוך התאבד, אחר כך יש פה יהודי שיושב שכתב לי פעם שהוא לא התאבד, אלא רצחו אותו, יכול להיות, אני לא נכנס. בכופן שמח שמרקו ברוך מת, נניח, לא התאבד, נרצח. כי אין, אפשר כל דבר לבדוק לעומק, אבל בפועל הרצל כמעט שמח, הוא גם פחד ממרקו ברוך שירצח אותו. לא, ישנו ביומניו של הרצל כל התיעודים האלה. אבל אף אחד מראשוני הציונים, תודה. אף אחד מראשוני הציונים, המנהיגים, לא הבין שאם אתה הולך לטריטוריה, אתה צריך צבא. והנקודה היא, חברים, וזה שורש המחלוקת. הנקודה היא שהסוציאליסטים, בן גוריון וחבריו נניח, שהם אלה בסופו של דבר שהנהיגו את החלק העיקרי של התהליך, הם לא היו לאומיים, הם היו סוציאליסטים, או מה שהיום קוראים חברתיים.
זאת אומרת, הדבר החשוב ביותר זה להקים פה חברה חדשה ואדם חדש. חלק מזה, הדודה של אמא שלי, רחל המשוררת, הייתה עוד בין נותני הטון לזה. כמעט, זאת אומרת, אני בא מהמשפחה ההיא באתי, אני מכיר את זה מבפנים. אמנם לא מרחל עצמה, כי אותה לא הכרתי, את הדודה, את האחות שלה, שושנה, הכרתי טוב מאוד, וזה פחות או יותר אותו דבר. רחל ושושנה. אז העניין הזה, אם תהיה לנו מדינה או לא תהיה לה מדינה, ואיך תהיה מדינה, זה לא היה הדבר החשוב. אז תגידו, מה אתה אומר? זה לא נכון. ועוד איך זה נכון? שנה לפני הקמת המדינה, אמר יצחק טבנקין, שאם ייתנו לנו אפשרות להקים 1,000 קיבוצים, אני מוותר על הקמת המדינה. זה יותר חשוב. ברור, יהיה מדינה או לא תהיה מדינה. חברים, הדבר המעניין הוא מה קרה לבן גוריון. בן גוריון בשלב מסוים, הוא כתב את זה, לא צריך שאני אפרש, יש פה יהודי אחד, איציק סיבוש, נפגשתי איתו שם, אני אומר, אולי תכתוב משהו על הספר, אומר, אני לא רוצה לכתוב, למה? כי אני בן גוריוניסט, אני לא ז'בוטינסקאי. אז איציק, אתה יכול, בן גוריון אומר, לא אני אומר, מה אומר בן גוריון? ממעמד לעם. לא טבנקין, לא יערי, לא גולדה, לא אשכול, הם נשארו מעמד. גולדה עד יום הכיפורים הייתה מעמד. אילו גולדה הייתה עם, לא הייתה מלחמת יום הכיפורים. הבעיה של גולדה הייתה בעיית המעמד. לכן גולדה לא רצתה את זה ולא רצתה את זה, והחליט, לא חשוב, עכשיו לא, הנושא הוא לא גולדה. אבל גולדה הייתה מעמד. זאת אומרת, התפיסה, נקרא לזה הסוציאליסטית. בן גוריון הפך לנציונליסט, הפך להיות ללאומי. ולכן באמת, בשנות ה-30, הוא עושה מסע ומתן עם ז'בוטינסקי ורוצה לאחד כוחות, ולא נתנו לו ומה שהיה. אבל, ואני עובר לנושא השני המרכזי. הנושא השני הוא עניין קיר הברזל. תראו, נניח שאתם מקימים קיר, אז יכול לקרות לו מה שקרה עם ה... חניון הזה שהוא התמוטט. יש קיר ברזל, אפשר לפרוץ את קיר הברזל. למשל קו מז'ינו, זה לא קיר ברזל. קו ברלב, זה לא קיר ברזל. כולם קירות ברזל, נו, איפה הקירות ברזל האלה? זאת אומרת, בסך הכל צריך להבין, לא שז'בוטינסקי חשב שאני יודע, צריך להרתיע את הערבים. זה שפצי צריך להרתיע את הערבים, כמעט אפשר לומר, זה מובן מאליו. זה גם השומר, זה גם ההגנה, זה גם אליהו גולום. השאלה היא, מה, איך אתה בונה את קיר הברזל? וזה אני רוצה, אפשר לומר את חלקי בערב הזה, לסיים ולומר מה הממצא שלי לגבי ז'בוטינסקי. עכשיו תשמעו, יכולים לבוא כל מיני אנשים שהם מומחי ז'בוטינסקי, בכל אופן חושבים את עצמם, אבל אתם יודעים, זה שאנשים קראו ספר זה לא אומר שהם מבינים אותו אפילו אם יש להם תואר פרופסור. זאת אומרת, בסדר, קראו, כל, אתם יודעים, נגיד, ניקח את התואר פרופסור ונלך 100 שנה אחורה, מישהו שמע על זה או על זה או על זה או על זה, כתב משהו שכתב, אמר פה, אמר שם, קיבל פנסיה טובה, הכל בסדר. השאלה נשאלת היא, כשז'בוטינסקי מדבר על קיר הברזל, והוא חושב שבאמת קיר הברזל ירתיע, לא מה פצי חושב, מה ז'בוטינסקי חשב. ואז אני בא ואומר ככה, ז'בוטינסקי בניגוד לפצי לא היה איש צבא. אומנם הוא היה בצבא, נכון, הוא עבר קורס קציני, קציני מזורז, אחר כך הוא שאל את עצמו אם הוא עשה את זה בשכל, למה? כי זה שהוא היה בצבא, זה הגביל אותו להמשיך ולטפל בכל מיני עניינים של תעמולה ושל דיפלומטיה וכיוצא באלה, והוא חשב אולי זה לא היה כדאי, ויכול להיות שהוא גם צדק, אבל לא זאת הנקודה. אבל מצד שני, היו לזה הרבה יתרונות מבחינת דוגמה אישית שהוא דווקא כן היה בצבא. וגם היה באיזה קרב, בקרב אחד הוא השתתף, מה שאי אפשר לומר על בן גוריון או על ברל. אבל ז'בוטינסקי ביסודו, חברים, היה גיבור תרבות. קודם כל, ז'בוטינסקי במבנה האישיות היה גיבור תרבות. הוא היה משורר, הוא היה פילוסוף, הוא היה הוגה דעות. סופר. כן, היה הרבה דברים. ביסודו של דבר, הגישה הבסיסית שלו הייתה גישה
תרבותית. ואם אנחנו הולכים וחושבים על קיר הברזל, אז ההבנה של קיר הברזל צריכה להיות הבנה תרבותית, לא הבנה, נקרא לזה, טכנולוגית או טכנולוגית צבאית או מיקרו או מקרו, אלא מהי החשיבה התרבותית של ז'בוטינסקי. עכשיו חברים, ז'בוטינסקי הרי נפטר בגיל 60 ויכול היה גם, יכול היה לחיות יותר, ואם היה חי יותר אולי בעצמו היה כותב את זה, אז אין ברירה, אתה צריך לגזור מאותם דברים ולפרש. בין היתר כתב רומן, והרומן שמשון, וברומן שמשון אתה בערך לפי שמשון יכול לגזור הרבה דברים, הוא כתב עוד דברים נוספים, אבל ניקח את שמשון, ניקח אחרים. אני בהחלט סבור, בוויכוח שהיה לז'בוטינסקי, בין היתר עם יאיר שטרן, יאיר שטרן לא היה כזה בכיר, אבל היה ויכוח, ובין היתר עם אנשי אצ"ל שעשו כל מיני פעולות, נקרא לזה טרור, אני גם לא נגד טרור, טרור זה צורת לחימה. מה שהפעיל את ז'בוטינסקי, אם פה אמר יוסי אחימאיר, שהוא היה נגיד, שמח על בריטניה, הוא קיווה שבריטניה תעזור לנו להקים מדינה. יוסי, תשמע, לפי דעתי, מאז 1918-19 הוא כבר לא קיווה מהבריטים לשום דבר. זאת אומרת, הוא הבין שזה לא ילך. אבל מה? ז'בוטינסקי העריץ את התרבות האנגלית. ז'בוטינסקי לא קיווה מהבריטים בשלב מסוים לשום דבר, והביקורת של ז'בוטינסקי הייתה שוויצמן ואחרים כן מקווים מהבריטים, וז'בוטינסקי אמר לא, צריך לבקר אותם, צריך להציג את זה כמו שזה, צריך לפרסם את הכל. וויצמן וכל המנהיגים האחרים אמרו לא, נגיד, במובן מסוים הוויכוח נמשך עד היום, שיש כאלה שאומרים, צריך להציג את הדברים באופן הכי בוטה, ויש לא צריך כל כך לי, לא צריך לי יותר מדי לבקר, ולא צריך להתלהם, וכיוצא באלה, וז'בוטינסקי, נגיד, במונחים מסוימים התלהם, השאלה אם ההתלהמות שלו הייתה מוצדקת או לא, לא סתם, הוא דיבר בסדר בחצוצרות. הנקודה המרכזית הביטחונית זה לא שהוא קיווה שבריטניה תיתן לנו מדינה. הוא הבין שבריטניה לא תיתן לנו מדינה. אלא מה? הוא מאוד מאוד העריך את התרבות הבריטית. ואני בספר הזה בין היתר מציג את תבנית נוף מולדתו, ובין היתר אני טוען, אז הנה אני כבר חוסך לכם פרשנות, כי לקרוא בכל זאת צריך מי שיתעניין, ז'בוטינסקי בין היתר קרא ספרי הרפתקאות וספרי עלילה. ומה שהשפיע עליו ביותר זה אייבנהון. אייבנהון, בכלל ימי הביניים, פתאום אייבנהון, חבר של ריצ'רד לברי, אבל לא רק אייבנהון, של ולטר סקוט. עכשיו, הוא מאוד מאוד נתפס לתרבות האנגלית. והוא חשב שבשביל שאנחנו, יהיה לנו מערכת ביטחונית טובה, אנחנו צריכים ללמוד מהבריטים. כמובן שאני אומר ללמוד מהבריטים, זה לא ללמוד מהם היום, ולא ללמוד מהם אחרי מלחמת העולם השנייה. צריך ללמוד מהבריטים בתקופה כמו שהוא, כמו שעד מלחמת העולם השנייה. צריך ללמוד מהבריטים. ומה שחשב ז'בוטינסקי, שהצבא צריך להיות מה שהיום אומרים בוויכוח הציבורי, ויש ויכוח ציבורי בישראל, צריך להיות לא מיליציה, כי עד היום צה"ל זה מיליציה, זאת אומרת, לוקחים את כולם, מעבירים אותם איזה אימונים, אני מצטט את פצי, יש פער גדול בין האימונים לבין מה שקורה בשטח, ולכן אם האימונים גרועים, אז גם בשטח גרוע, ובכל מקרה זה לא מתאים, אבל אוקיי, נעזוב את זה, זה כמו שאמר פצי, פרשה אחרת, אלא מה, מעבירים קצת אימונים, ואחר כך, אלה מה, זה הצבא. חברים, ואז יש כאלה שאומרים, לא, צריך עכשיו לא לגייס כל אחד, אלא מי שרוצה לתת לו משכורת. אני בא, אבל בכל זאת, הרי יש בארץ, אני סתם זורק מספר, לא לגמרי לא נכון, יש 50,000 איש שמקבלים משכורת. מה שנוגע לה, אלה שמשתחררים, שקוראים להם למילואים, בואו נעזור רגע. יש 50,000 איש שמקבלים משכורת.
והשאלה המרכזית, האם 50,000 האלה שמקבלים מזכורת, הם מקצועיים או הם לא מקצועיים? זה בעצם לב הבעיה. ואתה יכול לבוא ולהגיד שאם אתה בודק את מלחמות ישראל, בודק את מלחמות ישראל, נגיד, ניקח את... טוב, לא חשוב, אני לא רוצה עכשיו לתת דוגמאות, כי זה שוב יסטה מהנושא. אבל אם אתה לוקח את מלחמות ישראל, אתה רואה שה... נכון שניצחנו את הערבים, אבל התפקוד, התפקוד, כמו שאמר פצי, הנקודתי, הוא תת אופטימום, הוא תת עוד תת אופטימום. אז באים ואומרים, אז איך ניצחנו? ניצחנו משתי סיבות, כי הרמה של האויב היא מאוד נמוכה, שזה כבר תלוי בקדוש ברוך הוא לא בנו, ושילמנו מחיר כבד. והמחיר הכבד ששילמנו הוא משהו בעל משמעות ביטחונית. עכשיו פצי דיבר על ההפגנה של ה-25, 20 זה היה ב-25. למה הייתה ההפגנה הזאת ב-25? כי נשבר לאנשים, נשבר לאנשים להילחם את המלחמות המטומטמות. נשבר לאנשים להילחם את המלחמה של סולטן יעקב. נשבר לאנשים להילחם את המלחמה של, של החווה הסינית. נשבר לאנשים להילחם. תראו, מי ששינה את הדברים, נכון שזו תופעה יותר מאוחרת, זה ארבע אמהות בסך הכל. אבל ארבע אמהות זה התחיל בארבע והפך להיות לאלפים, אולי מאות אלפים, אני יודע. נוצר פה תהליך של מרד בשר התותחים. יש מנהיגות, גם לאומית וגם צבאית, שמנהלת את הדברים במחיר גבוה. ואני סבור, כמובן, יכולים להיות ויכוחים, אבל אני מביע את דעתי. אני סבור שהסיבה, נקרא לזה, שלא רוצים, למה שפצי קודם אמר, מלחמות יש ברירה, ואחר כך עוד כמה דברים, נגיד, מוכנים לוותר על נכסים לאומיים, וצריך לסגת מכל השטחים, וצריך פה וצריך שם, לדעתי, זה, תראו, בלי להביע את דעתי אם צריך לי לשלוט על ירושלים או לא, זה לא רלוונטי. אני יכול להיות מהאום, אני יכול להיות מפינלנד, לא זה הנושא. הנושא הוא מדוע אחרי ששת הימים רוב הישראלים חשבו שלא צריך מדינה נוספת בין הירבן לבין הים, והיום כנראה הרוב, כולל ראש הממשלה, מוכנים שתהיה מדינה נוספת. אז מה הסיבה לכך? באים כל מיני יוסי ביילים למיניהם, לא בקשר לפועד, ואומרים, באים ואומרים, הבינו פתאום את, את האמת, נגיד רבין פתאום הבין את המציאות. חבר'ה, רבין לא הבין שום דבר, ואחרים לא הבינו שום דבר, ולא השתנה שום דבר. כל הדבר הזה, שכאילו משנים את האידיאולוגיה, ופתאום אתה היית שמאלני, סליחה, ימני, והפכת לשמאלני, היית לאומי, והפכת להיות, אני יודע, פוסט-לאומי, כל הסיפורים האלה זה סיפורי מייסס. זה טוב במלחמות אידיאולוגיות. לפי דעתי, מתחת לפני השטח, יותר ויותר אנשים הבינו שהעסק מתנהל באופן לא יעיל ובמחיר גבוה. ואם העסק מתנהל באופן לא יעיל ובמחיר גבוה, אנחנו לא רוצים לשלם את המחיר. אנחנו לא רוצים, זאת הנקודה. חברים, אני מודיע לכם בהכנעה שרבין, אותו רבין, חשב לגבי הסכם אוסלו, לא בגלל שהוא נעשה פתאום, לא רצה לשלוט על עם זר, לא שאני בעד זה או נגד זה, לא זאת הנקודה, אלא הוא הגיע למסקנה שצהל לא יכול... שצהל לא יכול להשתלט, נגיד, על האינטיפאדה הראשונה. והוא אמר את זה. רבין ב-1993, האינטיפאדה הראשונה פרצה ב-1987. כשהוא נבחר, הוא אמר, הוא היה בטוח שהוא יחסל את האינטיפאדה. אבל באמת חיסלו אותו. הוא שתה אותה למוות. אבל אני הרי מביע את דעתי, לא את דעתך. אני, אם אתה תבדוק, בעיתונות, רק בעיתונות.
מה שקרה ב-1993 ו-1900, נגיד, אחרי ש-92, כל הזמן היו פיגועים וכל הזמן היו הפגנות ולא השתנה שום דבר. ואז רבין בעצמו אמר, רבין אמר, מה ייתן לנו הסכם אוסלו? ייתן לנו שערפאת יחסל את החמאס ואנחנו נחסל את החיזבאללה. מה התוצאה? התוצאה שהחמאס חיסל את הפתח, זאת אומרת ערפאת, והחיזבאללה סילק אותנו. עכשיו, אני לא בא ומתייחס לשאלה אם זה טוב או רע, אני מתייחס רק לשאלה אחת. המערכת הזאת שהייתה צריכה לכאורה לנטרל את האינטיפאדה הראשונה, ואחרי זה את השנייה, אבל תשמע, פצי, באינטיפאדה השנייה, לפי דעתי, רבין כבר היה 5 שנים בקבר, אז איך הוא יכול היה להביע את דעתו או לא להביע את דעתו? בכל מקרה, אולי שלח לך מסר משם. בכל מקרה, אני סבור, נעזוב, ניקח את החבר של פצי, אריק שרון. אריק שרון ברח מגוש קטיף, כי הוא הגיע למסקנה, יש כאלה יגידו שהוא טעה. יש כאלה יוסיפו שהיו לו חשבונות נוספים, יכול להיות, לא יודע. אני, גם אני יודע משהו עם אריק וגם לי הקשר איתו. אריק שרון סבר שצהל לא מסוגל להתמודד ברצועת עזה עם החמאס. זה מה שהוא סבר, אז עדיף, אם אפשר לומר, לקצר את החזית. אז אני מסכם את כל העניין ואומר, אתה יכול להחליט איזה מדיניות שאתה רוצה. אתה רוצה מדינה פלסטינית? לגיטימי. אתה לא רוצה מדינה פלסטינית? לגיטימי. אבל אם אתה הולך בדרך של השמאל ואתה נסוג, אתה צריך לדעת שהערבים אולי ירצו להמשיך. זאת אומרת, אתה צריך שיהיה לך במרכאות קיר ברזל כדי למנוע מהם לראות בזה שנתת למדינה חולשה ולהמשיך. זאת אומרת, חייב להיות פה צבא יעיל ביותר. אם לעומת זאת, אתה אומר, לא, אני רוצה את כל ארץ ישראל. ברור שהם לא יקבלו את זה. ואם הם לא יקבלו את זה, הם ימשיכו בלחימה שהם מסוגלים. אם הם ימשיכו בלחימה שהם מסוגלים, אתה חייב לנטרל את זה במחיר נמוך. לא נתחלת במחיר נמוך, הסתבכת בפרשת אלאור עזריה. שזה באמת פרשה מעניינת, אבל נעזוב. לכן, מה בא ז'בוטינסקי ואמר? חבר'ה, המלחמה היא יותר מדי מסובכת, כמו שאמר קלמנסו. אני מסיים ואומר ככה, מנקודת מבט ז'בוטינסקי, בניתוח המצב של היום, איך שלא יהיה, אתה חייב שיהיה לך צבא מקצועי. וצבא מקצועי לא יהיה. אם לא יהיה על זה, יהיה לזה לחץ מלמטה. כי לחץ מלמעלה לא יהיה אף פעם, כי אם ישנו את המצב, זה כאילו הם יודעים שהם טעו. אלה שעומדים בראש הצבא לא ישנו, אלה שעומדים בראש המדינה, זה אלה שעמדו בראש הצבא, הם גם לא ישנו. צריך להיות לחץ מלמטה. והלחץ מלמטה זה שהציבור יבין את העניין. ידבר על הדברים האלה, יעשה דיאלוג עם הפלטונים על הדברים האלה. כיוון שזה לא המצב, אז מנקודת מבט זאת, עדיין המסר של ז'בוטינסקי עוד לא בשל. תודה רבה. תודה לדוקטור אורי מילשטיין. דיברת אומנם קצת יותר מ-20 דקות, אבל ריתקת אותנו, ריתקת אותנו בחשיבה. ואנחנו נחזור ונסיים עם ז'בוטינסקי. אני מבקש את שולמית לבנת. שיר ביתר. זהו. מי שרוצה גם עומד. זה לא כי אני רוצה לשיר עוד שיר, כי בלי שיר ביתר כמובן אפשר. חצי משפט אישי לגבי מותו של ז'בוטינסקי, זיכרון אישי. אני הייתי ילדה קטנה בחיפה ופתאום אני שומעת, גרתי בקומה שלישית על המדרכה, רוקדות כמה בנות, איזה 5-6 בנות, ושרות ז'בוטינסקי מת, אני לא זוכרת כבר באיזה אופן, איזה מנגינה,
ואני לא ידעתי מי זה ז'בוטינסקי כמובן, אבל, ואז שאלתי בבית מה זה, מה הסיפור הזה. אז זאת הייתה השמחה, וכמובן מהבית הם קיבלו את זה. ששמענו, נאחל לכולנו שנה טובה ומבורכת. תודה רבה לכל המשתתפים. אני אומרת שהחורבן לא צריך
שפך את זה, אני לא חזק, זה היה מלחמות ביניהם, כמו תמיד. לא, כמו הריסון, זה עושה לי החשבי. לא, לא היו מלחמות בינינו. לא, בינינו, לא, אבל לא מלחמות. כל אדם לאדם זה איזה כך. חוף הכרמל, חוף הכרמל. אז קחית עם זה, תכף, להתראות, ביי. קחית עם שני, אבל... לא, אני חושב את הנושאים במינצים. מאחורי בית רוטשילד, יש כזה דבר, יש שם הרחוב כלא. אני זוכרת את בית רוטשילד וזה סבירה, אבל לא ממש... אני אחראי את זה, ישראל עובר שקרון אחרי את ההגלה למחקר. רגע, אתה עם החומוס... עד היום, עכשיו שירשמו שם שירשמו שם... עד באתי לקנות ספר, רק פתאום מסתבר שרק כרטיס אשראי במשרה. אבל גם אחרי בית רוטשילד, תדעי לך לבקר שם. קודם כל אל תקנה, כי לך מגיע לקבל בני בחינה, עוד שאתה רמתני יש לך. אל תבלבלי במוח. ולא היה לה קרב, לא היה לה עודף מהשקל. אולי עכשיו נעשה, אולי היינו שרדים. אני אף פעם לא מרוצה. אני קודם כל לא מרוצה. בוא נגיד את זה ככה. א', אני אף פעם לא מרוצה. ב', הרבה פעמים שאנשים אומרים שהיה טוב, אני חושב אומרים בשביל לשמח אותי, אבל לא באמת. איזה מקשר במרכז הגמל למרוצה? איפה? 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 פה היה בעיה של הקשבה. בסדר, אבל אנשים קצת אינטליגנטים. יאללה, אני זזתי. אז אתה רוצה לדוד שלך? בסדר, ודאי שאני זוכר שנפגשנו. קודם כל, לא רק שאני זוכר, היינו באלעל כמה פעמים, פעמיים. אנחנו כל הזמן מתכתבים גם. משפט אחד ביקורת, כל כך נהניתי מאוד. אורן, להגיד או לא? רק אם אתה רוצה. רק אם אתה רוצה. תגיד מה שאתה רוצה. היה נהדר, קודם כל היה נהדר. אבל משפט אחד של ביקורת. יפה. להציג את הפעילות ההתיישבותית כפעילות של קולחוז, זה big mistake. כל נקודה הייתה חומה ומגדל. בלי הנקודות האלה, בלי עשרות ומאות הנקודות האלה שהוקמו, לא הייתה
מדינה, לא היה כלום. היה נשאר קצת ירושלים וקצת תל אביב, וגורניש מגורניש. כל נקודה היה מאחז של חומה ומגדל. זה היה סטלינגרד. כל יישוב כזה, סך הכל נפלו שלוש נקודות. הבנתי. היום הייתי בפגישה אצל רופא לב. לא, אל תלך לרופא לב. רגע, אני אספר לך על השיחה איתו. פרופסור שמש, פרופסור שמש, לא צריך להתרוצץ ל... הייתה לנו שיחה בדיוק על הנושאים האלה. למה? אתה מוכן להקשיב או לא? ואז הוא אומר לי, אני אומר לו, לא חשוב עכשיו איך זה יתפתח. אני כל אחד שנפגש, מיד מדברים על הדברים. ברור. אז אני שואל, תגיד, אתה שמאלי או אם... קודם כל אין לו כיפה. אז אני אומר, טוב, בסדר, אם אתה כיפה, אתה בטח ימני. לא, לא, הוא מסביר לי שלא, כן, לא, כן. אבל מה הוא אומר לי? מה הוא אומר לי? אתה כל הזמן מתערב, תקשיב, סגור את המיקרופונים תחת האנטנות. אני רוצה לתת לך דוגמה משיחה שהייתה היום כמשל, לא ויכוח ולא דיון. סליחה, אתה לוקח את אופירה, אז אנחנו נרד לכל משהו לילדים, ואני אחזור אם אתה מתמדל את הביתה. בסדר, בסדר. בסדר, בסדר. בסדר, שנה טובה. שנה טובה גם לך. תשמרי עליו. אני שומר אותה. אני יודע, אני יודע. אבל תמשיך. כל מן עסוקה ולשמור. ברור. מה השם? מורגש. דודי, דודי. את מצליחה, דודי. כל הכבוד. תודה. בסדר, יש לי, יש לי. לא, תודה מאוד. לא קיבלו כל מיני אנשים ממש. אני לא משנה. זה כנס ומסדרת הספרים שלו. נכון, נכון, הוא עשה את זה לפני עוד. תמיד יש זמן לקרוא, אבל תמיד אני מעיין בהם. אני אעשה. אורי, שמע, אתה תתראה את זה, נכון? כן. זהו, אתה תחתום לי עכשיו לעשות את זה גם? תחתום לי עכשיו הכל. תביא ספר לפוי, ספר. תראה, אז הוא אומר לי ככה. ז'בוטינסקי היה כך וכך, בן גוריון היה כך וכך, והיה טוב, הוא אומר, אם היו מאחדים את שניהם, חבל שזה לא היה יחד. התשובה שלי היא הייתה, אבל במציאות זה לא יחד. עכשיו לגבי מה שאתה אמרת. קודם כל, בלי שום ספק, הכל תרם והכל עזר. מה זה תרם? תקשיב, לא תרם, היה חשוב. קריטי, עזוב, קריטי. סיבוש, בחייך. עכשיו זה לא הפורום הזה. חניתה היה קריטי. סיבוש, תפסיק כבר עם השם. משמר הירדן היה קריטי, דגניה היה קריטי. זה נקודות. תגיד לי, סיבוש, אני חייב להשתמש במונחים שלך. עזוב, אתה לא חייב לי כלום. אבל תהיה פתוח, אל כל הזמן תתקן אותי. אתה יודע, תשאל את אופירה כמה אני לא אוהב את זה. שמתקנים אותי. חס וחלילה, לא מתקן, נקודה אחת רציתי. אתה כל הזמן, אני אומר לך חשוב, אתה אומר לי קריטי. אחת רציתי להציג. אני מותר לי להתייחס לנקודה הזאת בלי שכל הזמן תפריע? אני סתום את הפה. אז תסתום. אני גם שאלתי מראש אם אתה רוצה שאני אביע את זה. למה אתה חוזר עוד פעם? כל פעם אתה חוזר וחוזר וחוזר וחוזר. אתה באת ואמרת מותר לי להגיד מה שאמרתי כן. אמרת. עכשיו אני שואל אותך, אפשר להתייחס למה שאמרת? לא התייחסת. אני שואל... אתה מצטט לי איזה רופא, שמה רופא, הוא לא מעניין אותי. אותך מעניין אותי לשמוע, לא מה סיפר לך. אנחנו סוגרים את המכון. חזון אחריות. לערב זה. עם כל הכבוד. מטוב, מכבוד ואפר, בדם וביזע יוקם לנו גזע, גאון ונדיב ואכזר. ביתר הנלכדה יודפת מסדה, תרומנה ועוז והדר.